במייקרוסופט CRM, כחלק מהמוצר, יש לנו מה שאנחנו קוראים knowledge base, או בסיס ידע בעברית. אני יכול לתת מאמרים לאנשי השירות שלי, שיעזרו להם לפתור את הבעיות. המאמרים האלה, אני יכול להשתמש בטמפלטים של איך הם מעוצבים, אני יכול לנהל את כל תהליך האישור שלהם בתוך הארגון, אני יכול לשלוח את זה אוטומטית מתוך המערכת ללקוח, באימייל, או בפקס, או בכל דרך אחרת. זה נותן גם לי בתור איש שירות יכולת להתמודד עם בעיות שאני לא מכיר, זה נותן לי גם דרך לענות ולסדר את המענה שלנו בצורה אחידה, ושכל איש שירות, לא משנה אם זה אני או מישהו אחר, ידע לענות על אותה שאלה באותה צורה, באותה מקצועיות. חוזים, יש לנו בתוך המערכת מנגנון שלם של ניהול של חוזים. אם אנחנו רוצים לשמור על רמת שירות ללקוח, הבטחנו ללקוח מענה תוך 24 שעות, או טיפול בצורה מסוימת בקריאה, אני יכול לנהל את זה כחלק מהחוזה שלי. כל אנשי השירות שלי ידעו איזה חוזה יש לי מול הלקוח, ידעו לתת את התשובה המתאימה, אם הוא לקוח זהב שלי, הם יראו את זה, אם הוא לקוח כסף שלי, הם יראו את זה, וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול על ידי ניהול חוזים לדעת שאני נותן שירות איפה שבאמת אני צריך לתת שירות. אם ללקוח יש חוזה, אני נותן לו שירות. אם אין לו חוזה, אני אומר לו, סליחה, אתה לא בחוזה שירות, אתה צריך קודם כל לטפל בזה, ורק אחר כך נוכל לתת לך שירות. זאת אומרת, אני לא מבזבז משאבים בשביל למצוא, רגע, הלקוח הזה כן בחוזה, לא בחוזה, אם הוא לא בחוזה, איך אני יודע את זה בכלל, האם אמרו לי את זה בזמן, להסתכל בכל מיני רשימות. הכל קיים כחלק מהמערכת. אני פותח קריאה, בוחר את הלקוח, המערכת אוטומטית תגיד לי שהוא לא בחוזה שירות, ואני לא אתן ללקוח הזה שירות. זה נותן לנו יתרונות, חיסכון כסף, ואנחנו יכולים גם להשתמש בכל הנושאים הזה של חוזים, של לייצר הכנסות חדשות על ידי מחירת חוזה שירות. אופטימיזציה לאנשי שירות. מייקרוסופט בתחום הזה עשו מוצר מדהים. לקחו והכניסו את כל הנושא של תיאום טכנאים ותיאום אנשי שטח בתוך מנוע קל ונוח עם הרבה חוכמה. אנחנו יודעים כחלק מהמערכת להגיד את הסוג שירות שאני רוצה לתת. המערכת יודעת מי יודע לתת את סוג השירות הזה, ואוטומטית המערכת תמצא לי את הזמן המתאים שכל המשאבים שבשביל לתת את סוג השירות הזה פנויים, תתאם אותם, וכל זה יעשה בלחיצת כפתור אחת כמעט על ידי מוקדן שירות אוטומטית מול הלקוח. כמובן שמעבר לזה אני גם יודע להתחשב בעדפות של לקוח. אני יכול להגדיר שהלקוח אוהב שבאים אליו בבוקר תמיד. ואז המערכת תיקח את זה בחשבון שהיא מנסה לתאם לו טכנאי. היא תחפש לו רק טכנאים שפנויים בבוקר. המערכת תדע שהוא אוהב שיוסי מגיע אליו ולא אף טכנאי אחר, כי הוא יתחבר אליו יפה. אז אוטומטית היא תחפש מתי יוסי פנוי ותנסה להציע את הדבר הזה בתור האופציה הראשונה. עוד פעם, משהו באמת יפה, מי שמשתמש בכל נושא הזה של תיאום טכנאים וכל הדברים האלה, חלק מאוד יפה של המערכת שאני מציע לו להסתכל עליה. כל הנושא של מכשירי ניידים, אנשי שירות שלכם, אני מניח שרובם יש להם טלפונים או יותר מזה, ואתם רוצים שהם יוכלו לתעד דברים בשטח. כחלק מהמוצר, בלי תוספת של שקל אחד, מייקרוסופט מספקת מה שאנחנו קוראים לו מובייל אקספרס. הדבר הזה עובד מכל מכשיר שהוא נייד ומחובר לאינטרנט ויש לו דפדפן HTML. זה יכול להיות טלפון עם דפדפן HTML או איזשהו פוקט PC. זה נותן לנו חיברות בזמן אמת למערכת, לא איזשהו משהו אופלייני, אלא ממש אני מחובר, יכול אוטומטית להתקן, אני אראה את הנתונים המעודכנים של הלקוח ברגע זה, אני יכול לראות את מה אני צריך לעשות, מה הלקוח הבא שאני צריך לנסוע אליו אולי וכו'. זה מותאם למערכת, גם אם אני שיניתי משהו במערכת וכיסתמתי אותה, אוטומטית הכיסתומים האלה יופיעו במוצר הנייד, אני לא צריך לעשות שום דבר אחר בשביל זה, וזה מסופק כדרך אגב כקוד פתוח, שאני אוכל גם להתאים את זה לצרכים שלי ולעשות על זה עוד דברים אם אני רוצה.
כל הנושא של דוחות ו-BI ו-Predictive Analytics, מה שאנחנו קוראים, או ניתוחים מנבאים, עוד פעם, חלק מהמוצר, לא צריך לקנות עוד מוצר בשביל זה, קיים כחלק ממייקרוסופט CRM, הדבר היחידי שצריך לעשות זה להטמיע אותו ולהגדיר אותו, והוא עובד אצלכם בתוך הארגון. אנחנו מספקים את כל מגוון הדוחות כחלק ממייקרוסופט CRM, או לא את הדוחות עצמם, אני מדבר יותר על הכלים לביצוע כל הדברים האלה. אם אנחנו מתחילים בכלי חיפוש מתוחכם שהוא קיים כחלק מהמוצר, אם זה ייצוא של כל נתון מכל מקום במערכת לאקסל, למי שאוהב לעבוד באקסל, אם זה דוחות כמערך דוחות, עם טיימר שיודע אוטומטית להפעיל את הדוחות מתי שאני אגיד לו ולשלוח לי אותם באימייל בשביל התחום הזה של דוחות. אם זה כל התחום של ה-BI ולראות מגמות והאם אני עומד ביעדים או לא עומד ביעדים שלי על ידי מנוע ה-BI. ואם זה Predictive Analytics, ניתוחים מנבאים שאני לוקח את הנתונים, מאבד אותם ואומר מה לעשות בשביל להמשיך או להגדיל את המחירות. במייקרוסופט CRM כחלק מהמוצר יש את כל הפתרונות האלה כחלק מהחבילה. לא צריך להשקיע ולקנות עוד משהו בשביל שזה יעבוד. אני עכשיו אעשה לכם הדגמה ביום של חיי מנהל שירות, כאשר עיקר ההדגמה תהיה סביב תחום ה-BI.